בקלן שבגרמניה, העיר התאומה של בייג'ינג, מוצגת תערוכת אומנות המראה הפרת זכויות אדם המתרחשת כיום בסין. קלן שבגרמניה ובייג'ינג הפכו לערים תאומות ב-1987. שתי הערים מקיימות שיתוף פעולה בעסקים וחילופי אומנויות ותרבות. במשך עונת החגים זכו תושבי קלן להצצה חטופה על הפרת זכויות אדם בסין באמצעות תערוכת אומנות. בכוונת עורכי התערוכה אמת חמלה סבלנות לעורר מודעות לרדיפה הממושכת של המפלגה הקומוניסטית בסין נגד מתרגלי השיטה הרוחנית פאלון גונג. פאלון גונג, הידועה גם כפאלון דאפה, הפכה פופולרית מאוד בסין בשנות ה-90, אבל ב-1999 יצא המשטר בקמפיין אכזרי כדי לעקור את השיטה מן השורש. מנהל הגלריה, כריסטוף מלן, מאמין שקלן תוכל לסייע לקדם זכויות אדם בסין. Wir fanden die Werke und die Motivation der Ausstellung sehr gut, konnten das auch mit unseren Vereinszielen toll vertreten. Menschlichkeit und Barmherzigkeit sind große Themen, wichtige Themen. Und von daher war für uns eigentlich eine große Freude, auch jetzt in dem Zeitraum die Ausstellung hier zu beherbergen. הרדיפה נמשכת עד עצם היום הזה, כשהיא מותירה בעקבותיה אלפי נרצחים ויתומים רבים. בציור זה של שי ג'יאנג דונג רואים ילדה שהוריה נרצחו בידי המשטר בסין רק בגלל שתרגלו פאלון גונג. האגודה לאומנויות ולזכויות אדם ארסונסטה היא המארגנת התערוכה בגרמניה. למנהל האגודה היה חשוב להביא את התערוכה לקלן, עיר הנחשבת לאחד ממוקדי העסקים העיקריים של סין בגרמניה. Die Bilder haben natürlich eine tiefe Wirkung. Das merken wir immer wieder in jeder Ausstellung mit jeder Besucher. hat eine tiefe Anteilnahme und ein viel größeres Verständnis über Falun Dafa und über die Verfolgung von 100 Millionen in China. מבקרת זאת כותבת את התזה שלה לדוקטורט על אומנויות וזכויות אדם. Naja, man kann natürlich nur hoffen, dass solche Ausstellungen oder eben auch Kunst allgemein letztlich eine Botschaft überbringt und dass das eben auch vermittelt. Und gerade wenn Köln und Peking im Austausch stehen, das eben auch dahingehend. תערוכת האומנות, אמת חמלה סובלנות, מוצגת כיום ביותר מ-50 מדינות ברחבי העולם. חדשות NTD, קלן, גרמניה.